אני קוראת לזה כמעט הימנון המהפכה, אני מקווה שזה יעבור. השיר המסוכן. הספר הזה הוא לא פתק בבקבוק. אל תבוא להציל אותי. אני רוצה להיות זאת שתנגן בנבל. לפרוץ לשאול ולהגיח, נושאת אהוב בזרועותיי. להסתכן בשיר ולא לשקוע. זה יהיה תפקידו של מישהו אחר. לצאת למטלות שהדם והאלים הטילו, לשבור יותר מלחם. להתיז ראשים ולא דמעות, בחוץ, רחוק, בתוך שדה אדום של קטל או פרגים מצלצלים, לחיות, למות. להתיר קשרים באבחה אחת של חרב. לא לחכות יפה לבטח, ממוסגרת בחלום. לגלות רכס הר, אפיק בספר, ברחוב, לא את שדיי, רגליי, ליבי. אני רוצה לחצות ביצות, לצוד את האנקונדה. לא לחפש את הנחש כדי לדבר איתו על שינויים בתפריט ארוחת הערב. זן חדש, מדהים של תפוחים. לשיר, לא לפתות. שמילותיי ישנו את עולמו של מישהו אחר. כן, אני רוצה שתאהב אותי. אבל אל תבואו להציל אותי. אני רוצה לשיר. תודה רבה.